אם כך, אנחנו עוסקים עדיין בתנועה במישור או זריקה בזווית, ומה שנעשה כעת זה נסתכל על מספר דוגמאות נוספות לבעיות של זריקה בזווית. ושוב, הבעיות הפעם תהיינה מתוך הספר שלכם בפרק 6, ונסתכל קודם כל על דוגמה שמספרה 6.26. מה שיש לנו כאן זה יש לנו מין פינה של גבעה כזאת שנראית כך, וכאן יש לנו כדור שנזרק בזווית כאן תחילית של 37 מעלות. כן, הכדור נזרק כאן בזווית תחילית של 37 מעלות ובמהירות תחילית V0 שאנחנו לא יודעים אותה עדיין, ומתואר לנו כאן מסלול התנועה של הכדור הזה. במסלול התנועה הוא נראה כך, דבר כזה, כאשר כאן מצויר שהמסלול עובר בדיוק סמוך לפינה כאן, ונתונים לנו כאן מרחקים, 58 מטר זה המרחק הזה, ו-47.5, זה לא מתאים מבחינת הסקאלה כאן, אבל זה לא כל כך חשוב לנו, 47.5 מטר זה הגובה כאן, כן, מכאן למטה, והמרחק כאן מסומן ב-X. המרחק האופקי כאן בין הקצה לבין נקודת הפגיעה של הכדור מסומן ב-X. עכשיו, מה שרוצים שנמצא כאן זה את המהירות התחילית V0. זאת אומרת, יש לנו כדור שנזרק במהירות תחילית V0 בזווית הזאת, שהמרחקים כאן נתונים, והמסלול שלו עובר בדיוק כמו בציור כאן, כאשר עובר כאן ליד הקצה, פוגע כאן למטה. אנחנו צריכים למצוא את V0 ואת המרחק הזה X שמסומן כאן למטה. טוב, בואו נראה איך לעשות את זה. מכיוון שכאן יש לי שהמרחק הזה, אתם רואים, הוא בדיוק ה-58 מטר הזה, קורה בדיוק באותה רמת גובה שממנה הכדור הזה נזרק, מה שזה אומר לי הוא שהמרחק הזה הוא בעצם הטווח כפי שהגדרנו אותו. הטווח זה המרחק האופקי המקסימלי באותה רמה, כן? אז זה בעצם הטווח, והטווח כאן הוא 58 מטר. עכשיו, אנחנו יודעים שהטווח ניתן על ידי V0 בריבוע סינוס 2 אלפא חלקי G. כן, פיתחנו נוסחה לטווח שנראית דבר כזה, ולכן הזווית כאן ידועה, אז אנחנו יכולים להציב כאן את המספרים. זאת אומרת, במקרה זה כאן יהיה לנו, טוב, קודם כל מזה נובע ש-V0 בריבוע שווה ל-G כפול R, חלקי סינוס 2 אלפא, ולכן V0 בריבוע יהיה שווה G, אנחנו נניח ניקח כ-10, הטווח כאן זה 58, סינוס 2 אלפא, יש לנו סינוס של 74 מעלות, אני לא יודע כמה הסינוס הזה בעל פה, אבל סינוס 2 אלפא זה גם 2 סינוס אלפא קוסינוס אלפא, וזה פעמיים, הסינוס של 37 הוא 0.6, הקוסינוס של 37 הוא 0.8, אז אני גם יכול לחשב את זה בצורה כזאת, כן? כמובן אני יכול גם ישירות להסתכל כמה זה הסינוס של 74 מעלות, ולכן
תשימו לב שמכאן המספרים לא כל כך חשובים לי, מכאן אני מוצא מיד כמובן את V0. V0 זה יהיה השורש של המספר שקיבלנו כאן. אוקיי, נניח שמצאנו את המספר הזה ויש לנו את V0. אנחנו רוצים עכשיו למצוא את הרוחק הזה כאן שבציור. טוב, איך נמצא את הדבר הזה? יש יותר מדרך אחת לתקוף את זה, אבל אולי נסתכל על אחת הדרכים רק. אנחנו יכולים למצוא כמה זמן, למשל, לוקח לגוף להגיע מכאן לכאן. איך? בנקודה הזאת, התחתונה כאן, שיעור ה-Y של הגוף, כן, ההעתק בכיוון Y, הוא מינוס 47.5 מטר. שימו לב, כאן האפס שלנו, הזריקה נעשתה כלפי מעלה, אז בהסכם שלנו הכיוון מעלה נבחר כחיובי. המקום הזה נמצא ב-47.5 מטר נמוך מגובה הזריקה, לכן Y כאן הוא מינוס 47.5 מטר. עכשיו, יש לנו נוסחה כללית שאומרת ש-Y שווה ל-V0 סינוס אלפא T מינוס חצי G T ריבוע. את V0 כבר מצאנו, סינוס אלפא ידוע לנו, Y הוא מינוס 47.5, ולכן כאן אנחנו מקבלים בעצם משוואה ריבועית ב-T. אנחנו מקבלים כאן משוואה ריבועית ב-T, כן, אנחנו מציבים במקום Y מינוס 47.5, כן, וזה שווה לכמה שיוצא כאן V0, אולי רק נסתכל מה היה התוצאה המספרית של ה-V0 הזה כדי שנוכל לשים כאן איזשהו מספר. טוב, אם להאמין לתוצאה שלהם, אז זה 24.3 מטר לשנייה. אז נניח שאני שם את זה כאן, אז יש לי 24.3 כפול הסינוס של 37 שזה 0.6 T פחות 5 T בריבוע. זאת כמובן משוואה ריבועית ב-T שאני יכול לפתור אותה ולמצוא את T. אגב, כאשר אני אפתור את המשוואה הריבועית הזאת, אז עקרונית אני עלול לגלות כאן שתי תוצאות. מן הסתם אחת מן התוצאות כאן תיתן תשובה שלילית ל-T, כאשר היא מתאימה בעצם, כן, תשימו לב, אני הרי שאלתי מתי הגוף נמצא ב-Y ששווה למינוס 47.5. התוצאה השלילית מתאימה לזה שאם הגוף היה נמצא על התנועה הזאת גם לפני רגע האפס, אז מתי עוד הוא היה נמצא באותו, כן, באותו Y. אבל כמובן שהתשובה הזאת לא מתאימה לתנאי הבעיה, לכן אני אבחר כאן את ה-T החיובי, ואני אמצא את הזמן שלוקח לגוף להגיע לנקודה הזאת. נניח שמצאנו גם את זה, כן, על ידי פתרון המשוואה הריבועית, מה אז? אז אני יודע שההעתק האופקי של הגוף בכל זמן X ניתן על ידי V0 קוסינוס אלפא כפול T. אולי רק לא לבלבל כאן, נסמן אולי ב-X0 את הגודל המסוים הזה שאותו רוצים. ה-X הזה זה X כמובן כללי, זה ההעתק האופקי הכללי של הגוף, זה V0 קוסינוס אלפא כפול T. ואם מצאתי את הזמן, אני יודע את V0, אני יודע את קוסינוס אלפא, אני יכול למצוא את ההעתק האופקי של הגוף. ההעתק האופקי, תשימו לב, זה יהיה כל המרחק האופקי הזה, כן, מפה עד לנקודה הזאת. אני אמצא את כל ההעתק האופקי הזה, בגלל שהצבתי את הזמן שמתאים לכך שהגוף הגיע לכאן. אז במשך הזמן הזה אני אמצא את כל ההעתק האופקי, כן, X0 ועוד ה-58 מטרים האלה. כמובן שאחרי שאני אמצא את זה, אז X0 שלי יינתן פשוט על ידי ה-X שמצאתי כאן מינוס 58 מטר, ואז יהיה לי את
מרחק x0 שהיה מבוקש. אם כך, אתם רואים איך השתמשנו בדברים האלה. נעבור ללוח מספר 2 ולדוגמה נוספת. למשל, דוגמה שמספרה 6.27. ומה שיש לנו כאן זה מצב כזה, יש כאן גג, כן, גג נטוי כזה. הגג הזה בעצמו, יש כאן קיר, ופה ישנה איזושהי מדרכה. כאשר נתון לי כך, יש פה איזשהו גוש קרח שמחליק על הגג הזה. יש לי גוש קרח שמחליק על הגג הזה, ופה הגוש הזה הוא אחר כך נופל מכאן, ומה שצריך למצוא, יש לנו מצב כזה שבו הגוש מחליק לאורך 6 מטר על הגג, הגג עצמו הוא בעל שיפוע של 30 מעלות, ושפת הגג מצויה בגובה 6 מטר מעל המדרכה, והמדרכה עצמה רוחבה הוא 3 מטר. כן, הגוש הקרח מחליק 6 מטר כאן, הגובה כאן הוא 6 מטר, המדרכה 3 מטר, כאן 30 מעלות. השאלה היא, האם הגוש הזה, כן, כשהוא מחליק כאן, הוא ייפול בסופו של דבר על המדרכה, או הוא ייפול כבר לרחוב. עכשיו, בשאלה הזאת ישנו נתון מסוים שאתם עדיין לא יודעים אותו, ואני אתן אותו ברגע זה כדבר נתון. אנחנו בהמשך, ליתר דיוק כשנלמד את פרק 5, שזה הפרק הבא שלנו על החוק השני של ניוטון, אז אנחנו נראה את הדבר שאותו אני אומר. והדבר הזה שאני כרגע נותן אותו כנתון מבלי הוכחה, בלי לתת להוכחה, אבל כאמור בפרק 5 נוכיח אותו, הוא שכאשר גוף מחליק על מישור חלק, וכאן בשביל זה נתנו שיש לנו עסק עם קרח, שהדבר הזה מחליק כאן ללא חיכוך על המישור הזה, כאשר גוף מחליק על מישור שנטוי בזווית אלפא, אז התאוצה שלו בכיוון המישור, אנחנו נגלה PG כפול הסינוס של אלפא. זאת העובדה שאותה אני נותן ברגע זה בלי הוכחה, אבל כאמור תוכח בפרק 5, שעל המישור המשופע, כאשר אין חיכוך, התאוצה של הגוף הזה במורד המישור היא G כפול סינוס אלפא. טוב, אם כך, מה יש לנו כעת? יש לנו גוף שיש לו תאוצה מסוימת שניתנת על ידי הדבר הזה, הוא ממנוחה מתחיל כאן, הוא מחליק את המרחק הזה כאן, הוא עוזב כאן עם איזושהי מהירות, ואז נופל כאן כלפי מטה, והשאלה היא לכמה הוא ייפול כאן. ברור שהמטרה הראשונית שלנו היא לחשב בעצם באיזה מהירות הגוף הזה יגיע לכאן, בגלל שזאת תשמש בתור מהירות תחילית כאן, כאשר הדבר הזה נשמט כאן, כן, מן הגג, ומתחיל את התנועה הזאת שלו ונופל בצורה כזאת. כמובן שאני לא, המסלול שאני תיארתי כאן בוודאי לא מתאר את המסלול הנכון, גם קרוב לוודאי שזה יותר אולי משהו כזה, אם אני אמנם מתכוון שזה דבר כזה, אבל אל תתייחסו בינתיים בכלל לשאלה האם זה נופל אמנם על המדרכה או מחוץ למדרכה, כי עדיין לא חישב. טוב, איך אנחנו מחשבים את המהירות כאן? הייתה לנו פעם נוסחה בתנועה ישרה, v ריבוע שווה v0 ריבוע פלוס 2ax, כאשר זאת הייתה המהירות הסופית, זאת הייתה התחילית, זאת התאוצה וזה העתק. כאשר המצב שלנו כרגע הוא שהמהירות התחילית שלנו היא 0, כי גוש הקרח מחליק ממנוחה,
והתאוצה שלנו היא כאמור G סינוס אלפא. זה הדבר שאותו נתתי, ולכן פה כתוב 0 פלוס פעמיים G סינוס אלפא כפול X, כאשר X במקרה זה זה השישה מטר האלה, כן? X זה המרחק שהגוף הזה מחליק לאורכו. לכן במקרה זה אנחנו מקבלים ש-V בריבוע שווה סינוס של 30 מעלות זה חצי, 2 כפול חצי זה 1, אז יש לי כאן 10 מה-G כפול X הזה שזה 6, זאת אומרת 60, ואז V זה השורש של 60 מטרים לשנייה. זאת המהירות שאיתה הגוף הזה מגיע כאן אל הקצה. מהירות של שורש 60 מטרים לשנייה. אוקיי. עכשיו אני אמחוק את מה שכתבתי כאן, ואני אסתכל על מה שקורה בהמשך התנועה, זאת אומרת בתנועה הזאת. אולי נגדיל את זה במקצת. מה המצב שיש לנו כעת? המצב שיש לנו כעת הוא גוף שבא כעת, תשימו לב, הכיוון של המהירות כאן היא בדיוק הכיוון של הגג, משום שהגוף החליק כאן לאורך הגג. זאת אומרת, יש לי כאן עסק עם מהירות תחילית בכיוון זה, בכיוון שמתאים לזה. כאשר מה זה הכיוון הזה? אנחנו אהבנו בדרך כלל לסמן את הכיוונים, את הכיוונים של המהירות התחילית עם הכיוון האופקי. תשימו לב, הכיוון עם הזווית עם הכיוון האופקי היא 30 מעלות. זאת אומרת, כאן יש לי את ה-30 מעלות הזה. 30 מעלות, אז יש לי מהירות תחילית בגודל שמצאתי. מהירות תחילית בגודל שמצאתי. אני אקרא לזה כעת V0, אבל V0 הזה הוא מה שקודם חישבתי בתור V, זאת אומרת השורש 60 הזה. אז נציין את זה, V0 זה השורש הזה של 60 מטרים לשנייה. זה הבעיה שיש לי. גוף נזרק במהירות תחילית כזאת, בכיוון הזה, ואני רוצה לדעת כעת האם הוא ייפול כאמור על המדרכה או לא וכו'. טוב, מה הנוסחאות שמתארות את התנועה של הגוף הזה? בכיוון אופקי יש לנו תנועה במהירות קבועה, בכיוון אופקי תנועה במהירות קבועה, V X זה V0 קוסינוס אלפא, כן? זה רכיב X של המהירות וזה תנועה במהירות קבועה, ו-X הוא לכן V0 קוסינוס אלפא T. בכיוון Y לעומת זאת יש לנו במקרה זה, שימו לב, זריקה כלפי מטה. בכיוון Y יש לנו זריקה כלפי מטה. לפי ההסכם שלנו בזריקה כלפי מטה אנחנו בחרנו את הכיוון מטה בתור חיובי, ואז הנוסחאות נראות ש-VY זה V0 סינוס אלפא, כן, זה הרכיב התחילי של המהירות, שימו לב, פלוס GT, פלוס בגלל זה שהתנועה היא פה כלפי מטה, והחלטנו לבחור את הכיוון מטה בתור חיובי, אז זה V0 סינוס אלפא פלוס GT, ו-Y עצמו זה V0 סינוס אלפא T פלוס חצי G ריבוע, שוב פעם בגלל זה שהכיוון מטה נבחר כחיובי. אם כך, אנחנו יודעים את המהירות התחילית כאן, יודעים את הזווית, כן, יודעים את הזווית של הדבר הזה, ויש לנו את המצב הזה. עכשיו אנחנו יכולים למצוא מתוך הנוסחה האחרונה שכתובה כאן כמה זמן ייקח לגוף הזה להגיע למטה, בגלל זה שהיה נתון לנו הגובה כאן, הגובה כאן היה 6 מטר, ולכן אני יכול כאן להציב ש-6 שווה לשורש של 60, שזה ה-V0 שלי, כפול סינוס אלפא, שזה חצי, T, ועוד 5T בריבוע,
וזאת משוואה ריבועית ב-T, כן, זאת משוואה ריבועית ב-T, אולי אני ארשום אותה למעלה, היא נראית דבר כזה, 5T בריבוע מינוס, סליחה, פלוס שורש 60 חלקי 2T מינוס 6 שווה ל-0, זאת המשוואה הריבועית. מתוך המשוואה הריבועית הזאת אני יכול לחשב את הזמן. הזמן, כן, T1, 2 יהיה שווה למינוס השורש של 60 חלקי 2 פלוס או מינוס השורש של זה בריבוע, זה בריבוע זה 60 חלקי 4 וזה לכן 15. אגב, המספר הזה בעצמו אני יכול לרשום אותו בתור שורש 60 זה שורש של 4 כפול השורש של 15, השורש של 4 זה 2 ולכן למעשה כל המספר הזה, כן, אני יכול לצמצם את ה-2 וכל המספר הזה הוא השורש של 15, ואז כאן גם כן אני יכול לשנות, לכתוב מינוס השורש של 15, כאן כמובן v בריבוע זה 15 פלוס, כן, פלוס 4 כפול 5 20 כפול 6 120, כל זה חלקי 10. אז זה הזמנים שאנחנו מקבלים כאן. עכשיו כמובן תכף נסתכל אולי על סדר גודל של הזמן הזה, אבל ברגע שאני מקבל את הזמן הזה אני יכול כמובן מיד להציב אותו כאן. תשימו לב, יש לנו את V0, יש לנו את Alpha, אנחנו מצאנו את הזמן, אנחנו נמצא את שיעור ה-X של התנועה. שיעור ה-X של התנועה, כן, עם הדבר הזה פוגע כאן, זה יהיה שיעור ה-X, בגלל שאנחנו מציבים את הזמן שלוקח לזה להגיע למטה, ואז כל מה שנותר לבדוק הוא האם ה-X הזה הוא גדול או קטן משלושה מטר, כדי לקבוע אם זה פוגע במדרכה או לא. אולי ננסה להעריך את זה, אם כי לא בטוח שכך בעל פה נצליח לבדוק את המספר. על כל פנים, הדבר הזה הוא בערך, כן, השורש של 15, נאמר זה בקירוב טוב 4, אז כאן יהיה לי מינוס 4 פלוס או מינוס, כאן יהיה לי שורש של 135, שורש של 135 זה 11 פסיק משהו, כן, זה בין 11 ל-12, אולי יותר קרוב ל-12, נניח שניקח 11.5 בשביל השורש של 135, וכאן יהיה לנו חלקי 10, והדבר הזה הוא בקירוב טוב, מינוס 4 ועוד 11.5 זה בערך 7.5, וחלקי 10 זה 0.75 שניות, כאשר אני מזכיר לכם שזה מספר מאוד מקורב, לא להתייחס אליו יותר מדי ברצינות, אבל כמובן ניתן לחשב אותו בדיוק. ואז כאמור אני יכול לחשב את X, שזה V0 קוסינוס אלפא, V0 קוסינוס אלפא, V0 בעצמו היה השורש של 60, קוסינוס של 30 זה שורש 3 חלקי 2, וכפול ה-T הזה שהוא בערך 0.75. כמובן שאם המספר הזה קרוב מאוד ל-3 אז אין טעם להערכה הזאת, בגלל זה שאז לא נדע אם בגלל ההערכה רק אנחנו מקבלים שזה נופל או לא, אבל ננסה בכל זאת אולי להעריך את זה. השורש של 60 זה כאמור פעמיים השורש של 15, שזה יצמצם עם זה, ואז נקבל כאן את השורש של 45 כפול 0.75, כן, פה 2 כפול השורש של 15, ה-2 מצטמצם עם ה-2, שורש של 15 כפול שורש של 3, שורש של 45 כפול 0.75. המספר הזה הוא מספר קרוב ל-7, קצת פחות מ-7, ו-7 כפול 3/4 זה מספר שהוא יותר מ... זאת אומרת, אם זה היה באמת 7, אז 7
כפול 3/4 זה מספר שהוא יותר אפילו מ-5, אבל על כל פנים המספר הזה נראה מסדר גודל של 5 מטר, ולכן אם הערכה שלנו לא קלקלה יותר מדי את המספרים שישנם כאן, אז מתקבל על הדעת שהגוש הזה ייפול לרחוב ולא עוד על המדרכה. אז על כל פנים זה כבר לא כל כך חשוב הנושא המספרי, אלא אתם רואים רק העיקר איך הדבר הזה נפתר. ואנחנו נעבור כעת ללוח מספר 1 ולדוגמה נוספת. נעבור ללוח מספר 1 ולדוגמה נוספת. והדוגמה הנוספת שעליה נסתכל היא דוגמה 6.29. כן, אנחנו עובדים כעת על לוח מספר 1, והדוגמה היא הבאה. ישנה כאן קרונית ועל הקרונית הזאת עומד אדם, והאדם הזה הוא משליך איזשהו כדור, כאשר כאן יש לנו מין עמוד כזה, ופה יש איזה סל כזה או טבעת כזאת. הקרונית עצמה נתון ביחס אליה שהיא נעה במהירות קבועה של 9 מטרים לשנייה. הקרונית נע בכיוון זה מהירות קבועה של 9 מטרים לשנייה. האדם הזה רוצה להשליך איזה כדור כאן שיעבור דרך החישוק הזה בצורה כזאת, כאשר החישוק הזה נמצא בגובה 4.9 מטר מעל הידיים שלו. החישוק נמצא בגובה 4.9 מטר מעל רמת הידיים שלו, והוא רוצה להשליך את הכדור הזה בצורה כזאת שהכדור יעבור אופקית, אופקית דרך החישוק, ונתון גם שהוא זורק את זה במהירות 12 מטרים לשנייה יחסית לעצמו. האדם זורק את הכדור במהירות 12 מטרים לשנייה יחסית לעצמו. הקרונית עצמה נוסעת ב9 מטרים לשנייה בכיוון אופקי. הוא רוצה שהכדור יעבור בדיוק אופקית דרך החישוק הזה שנמצא בגובה 4.9 מטר מעל רמת הידיים שלו. הדבר הראשון ששואלים אותנו זה מה צריך להיות הרכיב הזקוף, הרכיב הזקוף של המהירות התחילית של הכדור. מה צריך להיות הרכיב הזקוף של המהירות התחילית של הכדור כדי שהכדור הזה יוכל לעבור בצורה כזאת? אז בכדי לענות על הדבר הזה, כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה להסתכל אך ורק על התנועה האנכית. כן, אם אנחנו רק שואלים את הרכיב הזקוף, אנחנו יכולים להסתכל על התנועה האנכית. מה אנחנו רוצים מבחינת התנועה האנכית? מבחינת התנועה האנכית אנחנו רוצים שהרכיב הזקוף של המהירות יהיה כזה שהכדור יגיע לגובה של 4.9 מטרים. בגלל שאם פה הכדור הזה עובר אופקית, סימן שזה שיא הגובה שלו, סימן שמבחינת התנועה האנכית זה הגובה שאליו הוא הגיע. ולכן אני מזכיר לכם שבזריקה כלפי מעלה גרדה, אני כעת מתייחס אך ורק לזריקה כלפי מעלה, קיבלנו פעם שהגובה המקסימלי הוא שווה פשוט למהירות שבה הדבר נזרק. נסמן את זה ככה, V זקוף בריבוע חלקי 2G. זאת אומרת, אם גוף נזרק
במהירות תחילית V זקוף כלפי מעלה, הגובה המקסימלי שהוא מגיע אליו הוא V, המהירות התחילית בריבוע חלקי 2G. במקרה זה יש לנו ש-Y max זה 4.9, כמובן נוח יהיה פה לעבוד עם G שהוא 9.8 עם המספרים האלה, וזה יהיה V זקוף בריבוע חלקי פעמיים 9.8, ניקח את G, ואז אתם רואים שאני מקבל ש-V זקוף, כן, זה השורש מתקבל של 9.8 בריבוע, וזה לכן 9.8 מטרים לשנייה. זה הרכיב הזקוף שצריך להיות לדבר הזה. עכשיו אני מדגיש שהרכיב הזקוף הזה שצריך להיות לכדור הוא אותו דבר גם יחסית לאדם וגם יחסית לארץ, והסיבה היא שהתנועה של הקרונית היא אופקית בלבד, תנועת הקרונית היא אופקית בלבד, ולכן כן, היא איננה בכלל תורמת לרכיב של המהירות בכיוון הזקוף. הרכיב של המהירות בכיוון הזקוף לא בכלל מושפע מן התנועה האופקית של הקרונית, אלא הרכיב הזה שקיבלנו, זאת המהירות הן יחסית לאדם והן יחסית לארץ, בגלל שלאדם עצמו אין מהירות בכיוון זקוף. אם כך, קיבלנו שהרכיב הזקוף הוא זה. עכשיו שואלים, כעבור כמה שניות לזריקתו יחלוף הכדור דרך החישוק. זאת אומרת, כעבור איזה זמן הכדור הזה יעבור דרך החישוק. טוב, בשביל זה גם כן מספיק שנסתכל על התנועה בכיוון אנכי. אנחנו יודעים את הגובה שאליו זה מגיע, אנחנו יודעים את המהירות התחילית, אנחנו יודעים שבשיא הגובה המהירות האנכית היא 0, ולכן אנחנו יכולים לרשום ש-0 שווה ל-V זקוף מינוס GT. אני מזכיר לכם, V זקוף היה אצלנו המהירות התחילית הזקופה, בשיא הגובה המהירות הזקופה היא 0, ולכן רשמנו את זה, כי בגלל שהמהירות שווה ל-V תחילי פחות GT, ולכן אנחנו מקבלים ש-T שווה ל-V זקוף חלקי G. V זקוף יצא לנו 9.8, G אנחנו לוקחים גם 9.8, לכן זה שנייה אחת. זאת אומרת, הזמן שיקח לכדור להגיע לשם הוא שנייה אחת. טוב, נראה מה קורה הלאה. הזמן הוא כאמור שנייה אחת. עכשיו שואלים, באיזה מרחק אופקי לפני החישוק, באיזה מרחק אופקי לפני החישוק האדם הזה צריך לשחרר את הכדור? באיזה מרחק אופקי לפני החישוק האדם צריך לשחרר את הכדור? עכשיו כאן אנחנו צריכים להיכנס כבר לעניין של המהירות של הקרונית, המהירות יחסית לעצמו וכו'. תשימו לב מה אמרו לנו. אמרו לנו שמהירות זריקת הכדור, המהירות שבה האדם זורק את הכדור, היא 12 מטרים לשנייה יחסית לעצמו. 12 מטרים לשנייה יחסית לעצמו. כן, זה V של הכדור יחסית לאדם. אנחנו היינו רוצים למצוא מה קורה יחסית לארץ, כן, כדי שנדע איפה הוא צריך לזרוק. אז יש לי 12 מטרים לשנייה יחסית לעצמו של הכדור הזה. עכשיו, מה אני עוד יודע? אני יודע שהקרונית עצמה נעה במהירות של 9 מטרים לשנייה, ואני גם יודע שהרכיב הזקוף של המהירות, שהוא הגודל שקראנו לו V זקוף, הוא בעצמו היה 9.8 מטרים לשנייה, וזה היה נכון הן יחסית לאדם והן יחסית לארץ.
זאת אומרת, אם אני הייתי צריך לצייר מה קורה יחסית לאדם, אז יחסית לאדם היה לנו מצב כזה שהווקטור הזה, זה היה וקטור המהירות יחסית לאדם, והוא היה 12 מטרים לשנייה. הרכיב הזקוף של הדבר הזה היה 9.8 מטרים לשנייה, ואת הרכיב האופקי יחסית לאדם אנחנו לא יודעים. סך הכל המהירות יחסית לאדם, או המהירות השקולה יחסית לאדם, 12 מטרים לשנייה, רכיבה הזקוף 9.8, את הרכיב האופקי יחסית לאדם אנחנו לא יודעים, אבל עכשיו אנחנו יכולים למצוא. כן, הרכיב האופקי, אולי נסמן את זה ב-V אופקי, ובמקרה זה זה יחסית לאדם, שימו לב, אולי נקרא לזה לכן V אופקי יחסי, את זה אני יכול למצוא, כי V אופקי יחסי שווה פשוט לשורש של 12 בריבוע פחות 9.8 בריבוע. כן, 12 בריבוע פחות 9.8 בריבוע ייתן לי את V אופקי יחסי, את המהירות האופקית יחסית לאדם. כן, המספר לא כל כך חשוב לנו, רק אולי ככה בערך נעריך אותו. יש לנו כאן שורש שזה בערך 144, זאת אומרת זה בדיוק 144, זה בערך 100 נאמר. אז יש לנו כאן שורש של 44, השורש של 44 זה איפשהו קרוב ל-7, על כל פנים איזשהו מספר בין 6 ל-7, נניח שנרשום משהו כמו 6.7 מטרים לשנייה. זאת אבל המהירות, הרכיב האופקי של המהירות יחסית לאדם. מה קורה יחסית לארץ? יחסית לארץ, הקרונית עצמה נעה ב9 מטרים לשנייה, ולכן V האופקי, עכשיו אני לא כותב יחסי, זה V האופקי יחסית לארץ, שווה ל-6.7 או כמה שזה יוצא הדבר הזה שמצאנו כאן, ועוד 9 מטרים לשנייה, שזה המהירות של הקרונית יחסית לארץ. כן, זאת המהירות שמתקבלת, זאת אומרת כאן בערך נאמר 15.7 מטרים לשנייה. כן, זה המהירות שמתקבלת האופקית. ומכיוון שאני מזכיר לכם, זמן התנועה של הכדור להגיע לכאן היה שנייה אחת, המרחק שצריך לשחרר את זה לפני זה המהירות האופקית הזאת, המהירות האופקית יחסית לארץ כפול שנייה אחת, ולכן המרחק הזה הוא יהיה בערך, כן, המהירות הזאת כפול שנייה אחת, וזה יצא 15.7 או כמה שזה יוצא מטרים לפני. כן, 15.7 מטרים לפני, שזה המהירות הזאת כפול שנייה אחת. כך נקבל את המרחק שזה צריך להשתחרר לפני. טוב, נעבור לדוגמה נוספת, ונעבור לשם כך ללוח מספר 4. והדוגמה הזאת היא תהיה דוגמה 6.30. והדוגמה היא הבאה. קלע נזרק בזווית אלפא לאופק. כן, יש לנו כאן משהו שנזרק בזווית אלפא לאופק. מדדו ומצאו כי מהירותו בשיא הגובה, V בשיא הגובה, הייתה שורש 6/7 ממהירותו הכוללת במחצית ה-C, V במחצית T הגובה. המהירות בשיא הגובה הייתה שורש 6/7 מן המהירות במחצית שיא הגובה. רוצים שנוכיח, הוכח, כי אלפא
שווה 30 מעלות. כן? נתון לנו שהמהירות בשיא הגובה שווה לשורש 6 ביות מן המהירות במחצית שיא הגובה, ומתוך זה רוצים שנוכיח שאלפא היא 30 מעלות. טוב, בואו נראה כיצד נתקוף את הדבר הזה. דבר ראשון, מה אנחנו יכולים לומר על המהירות בשיא הגובה? המהירות בשיא הגובה, אני מזכיר לכם, בשיא הגובה המהירות יש לה אך ורק את הרכיב האופקי, כי המהירות האנכית בשיא הגובה היא 0. לעומת זאת, הרכיב האופקי הוא קבוע במשך כל זמן התנועה, ולכן V בשיא הגובה זה פשוט הרכיב האופקי של המהירות, כי הרכיב האנכי הוא 0. אין רכיב אנכי בשיא הגובה, יש רק רכיב אופקי שהוא קבוע, והוא שווה פשוט ל-V0 קוסינוס אלפא. זה המהירות בשיא הגובה. זה המהירות התחילית, V0 כפול קוסינוס אלפא, כי ישנו רק הרכיב האופקי. טוב, עכשיו השאלה, מה אנחנו יכולים לומר על המהירות במחצית שיא הגובה? המהירות במחצית שיא הגובה. אז תשימו לב, המהירות במחצית, כן, נניח שזאת המהירות במחצית שיא הגובה. אז למהירות הזאת יש רכיב אנכי ורכיב אופקי, כמובן. יש למהירות הזאת במחצית השיא, יש לה רכיב אנכי ורכיב אופקי. למה שווה הרכיב האופקי שלה? הרכיב האופקי שלה הוא אותו הרכיב האופקי שלה, שנמצא כל זמן התנועה, זאת אומרת V0 קוסינוס אלפא. זה הרכיב האופקי שלה. את הרכיב האנכי לעומת זאת אנחנו צריכים למצוא. יש למצוא את הרכיב האנכי, כי אם נדע את הרכיב האנכי כאן, אז כמובן נוכל לבטא גם את המהירות הכוללת, בגלל שהמהירות הכוללת בריבוע שווה לרכיב האופקי בריבוע ועוד הרכיב האנכי בריבוע. אז אנחנו צריכים בקיצור למצוא את ריבוע הרכיב האנכי של המהירות בשיא הגובה. לשם כך אבל, כל מה שעלינו לעשות הוא להסתכל על התנועה האנכית בלבד. נסתכל על התנועה האנכית. מה אנחנו יכולים לומר על התנועה האנכית? המהירות התחילית ביחס לתנועה האנכית היא V0 סינוס אלפא, ש-V0 זה המהירות התחילית בכלל. אז V0 סינוס אלפא זה המהירות התחילית ביחס לתנועה האנכית. איך נמצא את המהירות, את הרכיב האנכי של המהירות במחצית שיא הגובה? יש לנו נוסחה כללית שאומרת ש-V בריבוע שווה V0 בריבוע מינוס 2GX בזריקה כלפי מעלה, נכון? עכשיו, את הרכיב האנכי התחילי אנחנו יודעים, זה זה. אנחנו יודעים שזה בחצי שיא הגובה, כאשר את חצי שיא הגובה אנחנו גם יכולים לבטא, כך נמצא את ריבוע הרכיב האנכי של המהירות בנקודה הזאת. כמה זה מחצית שיא הגובה? להזכיר לכם, Ymax זה V0 ריבוע סינוס בריבוע אלפא חלקי 2G. זה שיא הגובה. מחצית שיא הגובה זה הדבר הזה עוד חלקי 2, זאת אומרת פה יופיע 4. אז אם נציב אם כך בנוסחה הזאת, מה נקבל? נקבל, אני אסמן כאן את הדבר הזה בתור VY, שהוא גודל שאותו אני מחפש והוא עדיין לא ידוע. ואז נציב כאן במשוואה הזאת ונראה כך, VY בריבוע, שזה הגודל שאני מחפש, זה מה המהירות האנכית בחצי השיא, שווה למהירות התחילית בריבוע, אבל זה התחילית בכיוון Y. כלומר הדבר הזה שזה V0 בריבוע סינוס בריבוע אלפא מינוס 2GX, 2G כפול המרחק, כאשר המרחק הוא חצי מזה. 2G כפול חצי מזה, אנחנו נקבל מינוס, אני מפנה את תשומת לבכם, חצי מזה יופיע כאן 4, אבל יש לנו את זה
כפול 2, אז יהיה עוד פעם 2, ויהיה לנו V0 בריבוע סינוס בריבוע אלפא חלקי 2. G מצטמצם, כן? 2G כפול חצי מזה, חצי מזה יכניס עוד 2 כאן, 2G אני מכפיל, יצמצם את ה-2G, אני נשאר עם 2 כאן, ולכן נקבל, תשימו לב ש-VY בריבוע שווה, יש לנו כאן גודל פחות חצי של אותו הגודל, נקבל את חצי הגודל. במילים אחרות, V0 ריבוע סינוס בריבוע אלפא חלקי 2, זה אנחנו מקבלים בשביל VY בריבוע. אבל אנחנו רצינו לא דווקא את VY בריבוע, אלא רצינו את הגודל הזה, כן, הגודל הזה. לשם כך בואו נעשה את הפעולה הבאה, אני אשאיר כאן את התוצאה של VY בריבוע שמצאנו, ותשימו לב, את הנתון עצמו אני יכול להעלות בריבוע, וזה ייראה כך, V בשיא הגובה בריבוע יהיה שווה ל, פה זה יוריד את השורש, 6 שביעיות כפול V מחצית שיא הגובה בריבוע. אבל ועכשיו נציב כאן את הדברים שאנחנו צריכים לשים. אז קודם כל, הנה V שיא הגובה נתון לי כאן, זה אני צריך לעשות אותו בריבוע, אז בואו נרשום מה זה יצא. V0 בריבוע קוסינוס בריבוע אלפא, זה הביטוי הזה, וזה יהיה שווה ל-6 שביעיות כפול V במחצית שיא הגובה בריבוע. אבל תשימו לב, V במחצית שיא הגובה בריבוע, למה זה שווה? זה שווה לזה בריבוע ועוד זה בריבוע, לרכיב האופקי בריבוע ועוד האנכי בריבוע. הרכיב האופקי בריבוע, הנה זה, זה V0 בריבוע קוסינוס בריבוע אלפא, ועוד הרכיב האנכי בריבוע, הוא עוד כתוב לנו כאן, הרכיב האנכי בריבוע זה, כן, פה ישנו כאן, זה V0 בריבוע סינוס בריבוע אלפא חלקי 2. כעת הצבנו בתוך הנתונים. עכשיו V0 בריבוע אתם רואים מצטמצם מכל המשוואה, ואני אעלה גם את השבע בכפל לכאן, ואז אני אקבל ששבעה קוסינוס בריבוע אלפא שווה לשישה קוסינוס בריבוע אלפא, כאשר אני כופל כאן פנימה, V0 בריבוע כאמור הצטמצם, פלוס שלושה, כן, שש ופה יש שתיים, סינוס בריבוע אלפא. ולכן אנחנו מקבלים שקוסינוס בריבוע אלפא שווה לשלושה סינוס בריבוע אלפא, אבל במקום קוסינוס בריבוע אני יכול לרשום 1 מינוס סינוס בריבוע אלפא שווה לשלושה סינוס בריבוע אלפא, ולכן אני מקבל שסינוס בריבוע אלפא, תשימו לב, שווה לרבע, כן, כי 4 סינוס בריבוע אלפא שווה ל1, סינוס בריבוע אלפא שווה לרבע, ולכן סינוס אלפא שווה לחצי, ואם סינוס אלפא שווה לחצי אז אלפא שווה ל-30 מעלות, וזה מה שהתבקשנו להראות. כן, אם כך הייתי אומר שחלקו האחרון של התרגיל הוא יותר טריגונומטריה מאשר פיזיקה, אבל בכל מקרה מה שהיה כאן חשוב הוא לזכור שבשיא הגובה יש לנו רק את הרכיב האופקי, אנחנו יכולים לכתוב את הביטוי עבורו. במחצית שיא הגובה היה לנו כאן עניין של לחשב את המהירות במחצית שיא הגובה, ואת זה עשינו על ידי כך שזכרנו שהרכיב האופקי אינו משתנה, ולכן שווה גם כן ל-V0 קוסינוס אלפא. את הרכיב האנכי לעומת זאת חישבנו פשוט על ידי זריקה אנכית, חישבנו את ריבוע הרכיב האנכי, אז היה לנו את המהירות הכוללת בריבוע במחצית השיא, ואז השתמשנו בנתונים כדי לקבל, ואז באמצעות קצת טריגונומטריה קיבלנו שהזווית היא אמנם בת
30 מעלות. טוב, בזאת אנחנו בעצם סיימנו את הפרק הזה, ואנחנו נעבור בשיעור הבא לפרק מספר 5, שהוא החוק השני של ניוטון. למעשה שלושת חוקי ניוטון, הראשון, השני והשלישי, אבל בעיקר עוסק בחוק השני, ואנחנו נעשה כאן את ההפסקה.